יש לי כאן סרט שצולם לפני 20 ומשהו שנה, הנה כאן הבת שלי רוני, והסרט עצמו מראה בני המשפחה, כל החבר'ה הקטנים, ולמעשה אין לי תמונה כזאת יפה של רוני, והייתי מת לשים את התמונה הזאת קצת ככה, ללכוד כל מיני תמונות מתוך הסרט הזה. אז מה עושים? עושים דאבל קליק על הסרט, ויש פה נושא שנקרא סנאפשוט, בקורקשן. אבל היתרון של הסנאפשוט הזה, לעומת האפשרות שאנחנו יכולים, זה גם סנאפשוט, אבל זה אני בא לכאן, הנה מצלנו את התמונה הזאת, תראו כמה שרוני חמודה ויפה, ואני עושה לה סנאפשוט, והנה היא כאן. ממשיך הלאה, הנה אור, רוני, תמונה מקסימה וכן הלאה. הבעיה בתמונות האלה, שכל התמונה נגזרה. אם אני לא רוצה את הכיסא ואני רוצה חלק מסוים, אז כאן באפשרות הזאת לא ניתן. מה כן? אני אתן דאבל קליק על הסרט, נכנס כמו שאמרנו לאפשרויות האלה, והולך לתיקון, לקורקשן, וכאן יש את הפרק שנקרא סנאפשוט. אוקיי, ואנחנו מתחילים להריץ את הסרט. חכה שיהיה איזה קטע מעניין. רואים כאן את אור? אז אני לא צריך את הנעליים, אני בא לכאן, ומסמן בדיוק את הקטע שאני רוצה ללכוד. יודעים מה? את שני הילדים גם יחד. הנה ככה. זו התמונה שאני הייתי רוצה. אז בוא נגיד כאן למעלה, apply, והתמונה נלכדה ונכנסה לזיכרון. ממשיכים. וככה אני רצתי לסרט. אוי אוי אוי, רגע, היה כאן קטע טוב. אני יכול עם הג'אגל הזה קצת לחזור אחורה. או, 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 לא, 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 וזה... זה משחק ממש... כאן עם הג'אגל, אני הולך לאט, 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 רגע, כי מאחורה שאני חוזר, אותה תמונה אחת שמסתכל בפנים. לא, זה כבר רץ קדימה, לא נורא. נרוץ הלאה. חבים, אני רוצה, אני יכול כמובן לרוץ כאן ולמצוא כאן סצנות מסוימות שנראות לי... או, הנה גיא. אני רוצה לקוד גם אותו, אז אנחנו בסנאפשוט, ואני בא לכאן, נניח את שני הבנים גם יחד, גיא באור. אבל כל שאר התמונה לא מעניין אותי. וכן הלאה וכן הלאה. אני יכול להגיד לו כאן apply. אם אני אגיד לו preview, הוא יראה לי מה שאני הולך ללכוד, ומסלק את כל השאר. אוקיי, לחיצה נוספת, ואני אומר לו apply, ותפסנו אותה. בואו ניקח תמונה שלישית, ואני אראה לכם איפה זה נמצא. או-או, הנה שלושת הילדים גם יחד. נהדר. אז אנחנו בסנאפשוט, ואני לוקד, אני יכול לראות כל התמונה, כן? אבל כל הרעיון שאם רוצים רק חלק מהתמונה, נניח דבר שכזה. ו-apply. עכשיו בואו נראה את הסיפור, אני אומר לו אוקיי, או קאנסל, לא משנה, כי לא עשינו כלום. והנה כאן, כל התמונות האלה, למה הם בכלל הופיעו לכאן? באורגנייז, יש לי כאן את ה-latest import. ורואים שיש שלוש, ואני מקודם עמדתי ונגעתי באחד מהם, והביאו אותנו לכאן. עכשיו, כשאנחנו רואים כאן, יש לי את התמונות, ואני יכול לקחת תמונה שכזאת, לשים אותה ברקע, אוקיי? ואני יכול להפוך אותה גם, כרגע היא תמונה קפואה. כמובן שכל המשחקים שאנחנו מכירים, אפשר לקחת ולשים אותה במסגרת האפקט, ניקח כאן של 2D, 3D, נשים אותה picture in picture, נניח זאת, ואז היא תופיע איזה קטנה למעלה שכזאת, אפשר להזיז אותה עם כל האפשרויות, וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו כאן באמת, זה משחק נהדר, שאנחנו יכולים א' ללכוד אותם ובלי קשר, סתם לשמור אותם במחשב עצמו, ולשלוח לחברים. אם תרצו באמת לקחת את התמונות ולמצוא אותם בדיסק עצמו, כדי לשלוח אותם לחברים, לשלוח אותם להדפסה או לכל מיני דברים שכאלה, תיגעו בראשון, שיפט באחרון למשל, ימין בעכבר, וכאן תראה לי אותו באקספלורר, תראה לי אותו בדפדפן של האינטרנט. והנה כאן התמונה הזאת, ילדי משפחת סאקס, זה בדיוק מה שלקדנו, את זה ואת זה, שלושת אלה כרגע לקדתי, מתוך התמונות עצמם. אז המשחק הזה, אני חושב, משחק נהדר. קחו לכם סרט ישן, תעשו לכם איזה מין דבר שאני עשיתי. קחו סרט ישן, תרוצו לתמונות, ככה תראו איזה בן של חברים, תלכדו את התמונה. וככה תלכדו כל יום בתמונות, קחו את התמונות של אותו ילד, תשלחו ב-SMS, במייל, לאמא שלו. חבל לכם על הזמן, איזה התלהבות, פתאום מקבל תמונה של בנה,
שבחיים היא לא ראתה אותם, איזה סרט ישן שלא מסתובב יותר מדי, התרגשות נהדרת. באמת, בשנייה וחצי. עוד פעם, דאבל קליק על הסרט, ללכת כאן לקורקשן, ללכת לסנאפשוט, לרוץ על הסרט, למצוא את הקטע המעניין. הנה. למשל, הבחורצ'יק הזה, היום הוא כבר לומד רפואה. בוא נעשה את הפעולה. ניקח, נשים את זה, נגיד לו כאן שאני רוצה אפליי, הוא כבר נכנס שם למקום המתאים, ואני אומר לו, אוקיי, יש לנו אותו פה, ימין באחבר, ואני יכול להגיד לו, show in explorer, יש לי אותו כאן, ומרגע זה, אוכל לשלוח אותו להורים שלו, ייהנו מאוד.